חמור שאתה רוצה את החמור הזה שיזוז, מה אתה תגיד לו? חמור, בבקשה תזוז. לא! מה, איך מזיזים את החמור? מוציא את המקל, טח, טח, חמור, תעיר, זוז מכאן. ואז הוא זז. הוא אומר, אלה ישמעאל, רק ככה מבינים. אתה תבוא תדבר איתם שלום, הם על המלחמה. אם אתה לא תראה את הכוח שלך שאתה חזק, בחיים לא יהיה שלום. אין שלום אלא רק על ידי מלחמה. ככה אמר לו הבן איש חי. ככה זה ישמעאל. עם המקל, טח. כותב הפסיקתא, מה זה פרא אדם? שהכל בוזזים ממון והוא בוזז נפשות. לכן הוא פרא אדם, פראי, כמו חיית טרף שרק רוצה לטרוף את האויב שלה. איך נראה לנו שלום במצרים? רק על ידי מלחמה. אם לא היינו מנצחים את מצרים ומחזירים להם את המדבר, הם לא היו עושים איתך שלום. אז ממה בא השלום? איך נהיה שלום עם ירדן? איך נהיה שלום? כל השלום שהיה לנו בעולם זה רק על ידי מלחמות. כי זה מבין רק ככה. כמו שאומר בסוכת דף נ"ב עמוד ב' שהקדוש ברוך הוא מתחרט שהוא ברא את האומה הזאת בכלל, את ישמעאל. אז למה התחרט? אז אל תברא. אז למה בראת? אלא מה? היה צריך לצאת החלק הרע של אברהם בישמעאל, נשאר יצחק חלק טוב.